מה הדבר שאתה הכי אוהב באבא? שהוא אבא שלי. שהוא אבא שלי. שהוא מביא הרבה יותר דברים. לא יודע. אני אוהב אותך אבא. אני אוהב את אבא. Chicken banana. Chicken banana. מה אבא אומר כל הזמן? על מה את חושבת? מה יהיה? מה יהיה? לא יודע. שאנחנו מצחקים אותו. סופי. במה אבא חושב שהוא ממש טוב, אבל אתה חושב שהוא גרוע? אבא שלי מושלם. לנהל את הבית. ולתקן דברים. לתקן. פעם אחת היינו צריכים לשים אור חדש, אבל הוא עושה טעות אחת. מה אתה חושב שאבא עושה כשהוא לבד? משחק משחקים בטלפון. רוקד. יושן. כל הזמן אתה אומר שיש לו כאבי ראש. אני חושב שהוא פשוט רוצה לישון. אני לא יודע. אוכל שוקולדים. שוקולד. מה תמיד מצליח להצחיק את אבא? הפרצופים של שוי. ליבה. ליבה. אבל חוק. אם היית יכול לקנות לאבא מתנה, מה זה היה? הייתי קונה לו בית חב"ד גדול. את העולם. כרטיס טיסה. את כל העולם. מתנה של אבא מטוס. אם היית צריך להסביר למישהו מי הוא אבא שלך, איך היית מדבר עליו? אבא שלי. הרב הראשי של לימסול. הרב הראשי של קפריסין. של לימסול. הרב יאיר. מה אתה חושב שאבא הכי אוהב בך? את העיניים החומות שלי, כי בגללו הן חומות ולא ירוקות. שאני צדיק. שאני לא צופי. אנחנו מצחקים אותו. מה אתה מאחל לאבא ליום הולדת 40? אושר ואושר. הוא יצליח בכל מעשה ידיו, ושהוא יפסיק לחשוב שהוא נהיה יותר מדי זקן. בזכותו יבוא המשיח. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך, אבא. אבא, אני אוהב אותך.